שלום, אסף רגב. שלום וברכה. מרצה וחוקר בתחומי האסלאם הקלאסי והמזרח התיכון המודרני, אוניברסיטת חיפה והמכללה לפיקוד ומטה של צה"ל. אז קודם כל, התגובות בצד הפלסטיני. אני יכול לחלק את התגובה בכלל בצד הפלסטיני לשני חלקים. החלק האינפורמטיבי שמתייחס לישראל, והחלק היותר רגשני שמתייחס לאירועים שהם תולדה של הסיפור של החטיפה ורצח שלושת הנערים. התגובה לגבי ישראל, ולא במפתיע, זו מגמה שחוזרת על עצמה בשנים הנוכחיות, סיקור אינפורמטיבי. כוחות של צה"ל מצאו באזור X מה שמצאו, לאחר מכן היו יידויי אבנים. זאת אומרת, למי שמצפה לקבל את ההתלהמות של המהלכים הישראלים, הוא לא מקבל אותה בתקשורת הפלסטינית. אגב, אחד המדדים הטובים ביותר, אורית להבנתי, הוא מדד הקריקטורה. היום הקריקטורה בתקשורת הפלסטינית היא קריקטורה כלכלית לגבי הרמדאן, זאת אומרת, אפס הופעה של העניין הזה בקריקטורה. לגבי מה שקורה בתוך הבתים הפלסטינים, הסיפור כבר אחר לחלוטין. תיאורים מאוד מאוד מפורטים, אמרתי סלש רגשניים, של הפריצה של כוחות צהל בג'נין והירי באותו הנער בן 16 במחנה הפליטים. זאת אומרת, כאשר צהל פועל בפנים, מדובר בסיקור רגשני. כאשר ישראל עושה דבר, הייתי אומר, לגיטימי, הגיוני, גם מבחינת המובנים הפלסטינים. הפלסטינים מדווחים, כך קרה וטול. כן, דן דייקר, שלום לך. שלום לך. עמית מחקר מכון הבינלאומי לחקר טרור. בתחילת הפרשה הזאת, החטופים הישראלים לא מאוד עניינו את דעת הקהל הבינלאומית. זה השתנה במהלך התקופה הזאת? זה השתנה קצת, לא הרבה, עד שהבשורות הטרגיות שכולנו, כל העולם שמע לפני 12 שעות. ארצות הברית, צריך לראות את התגובה הדי מרוסנת של ארצות הברית, יחד איתה היינו מצפים כזאת תגובה משוודיה, לא מארצות הברית, ויש באמת, זה מעלה את האינטרס המובהק של ארצות הברית להמשיך את המסע ומתן. כשאתה אומר ארצות הברית, למה אתה מכוון? למה שאומר הנשיא אובמה, בעיקר הנשיא אובמה? אובמה וקרי. גם שני המנהיגים האלה, הם לא הזכירו אפילו את החמאס בתוך מסירת התנחומים של שני הצדדים, וגם במשפט השני של האמירה, גם של שר החוץ אמריקאי, קרי, וגם של אובמה, הם קראו לאיפוק לשני הצדדים. זאת אומרת, זה לא מה שקנדה מצרה. מה, ייצרו סימטריה? בדיוק, אמרתי, בדיוק. יש פה סימטריה מסוימת, אפילו מובהקת, בתגובה בין הרש"ב, הם כתבו בתקווה גם של הרש"ב וגם של מדינת ישראל, יבודדו את חמאס וילחמו, את השם חמאס לא הזכירו, אבל נגד הטרור. אז עוד יש סימטריה בין השדים. כי הם מאמינים לאבו מאזן. כן, הם מאמינים לאבו מאזן. כי הם התייחסו מאוד ברצינות לאמירות ולגינויים של אבו מאזן כנגד המעשה הזה עוד לפני שהגענו לסוף המר. נכון מאוד, וגם, ומה גם, יש את אמרתי לך, אסטרטגיה של קרי. קרי אמר באירופה, אנחנו זוכרים שהיה בג'נבה, שהוא אמר, ואם המסע ומתן לא יסתדר, יהיה פה אלימות ויהיה פה אינתיפאדה. אז הנה, מה שקרה. ואני חושב שזה מקור של תסכול של ישראל כלפי ממשלת ארצות הברית. ישראל הייתה מצפה איזה חיבוק ללא תנאים של בן ברית, בברית הכי, הכי גדול בעולם. כן, אבל כנראה שהאמריקנים שופטים את אבו מאזן על פי הדיבורים שלו, על פי האמירות שלו, ולא לפי, נקרא לזה, הפריזמה הישראלית. לכן הם לא קראו לפרק את ממשלת האחדות חמאס פתח. כן, ובהקשר הזה נזכיר את אבו מאזן, שהיה בינו לבין ישראל קשר היה קשר עקיף. הוא אמר שמנגנוני הביטחון של הפלסטינים מסייעים לכוחות הביטחון הישראלים למצוא את החטופים. כלומר, זה לא רק הייתה אמירה, אלא זה גם היה מעשה, לפחות על פי דבריו, והלילה הזה הוא קצת נכנס ללחץ. שלושה דברים אני רוצה לומר בהקשר הזה, אורית. ראשית כל, שיתוף פעולה פיזי, מתמשך, בשדה המציאות בין מנגנוני הביטחון הפלסטינים למדינת ישראל, זה דבר שמתקיים מהקמת הרשות הפלסטינית ב-1994, נקודה סוף פסוק. יש עליות, יש ירידות. לא מאהבת ישראל, השיתוף של אינטרסים. לא אמרתי מאהבת ישראל, ודרך אגב אינטרס היא איננה מילה גסה. אבו מאזן עושה חלק מהעבודה הישראלית, ישראל עושה חלק מהעבודה של אבו מאזן, אני לא מוצא פסול בעניין הזה. כלומר, שאבו מאזן יבוא ויסביר בצילומים שאנחנו רואים כרגע שיש תאום ביטחוני
עם ישראל והעולם נחרד, איך אתה אומר את זה ועוד בערבית? סליחה, או שאנשים הגיעו מהחלל החיצון או שהם נוטים להתעלם, זה הדבר הראשון. הדבר השני, להערתך, מדובר לא רק בשיתוף פעולה מתמשך, אלא מדובר בציבור הפלסטיני שעשה איזשהו מהפך, או הייתי אומר אפילו טריק לאבו מאזן. כשאבו מאזן דיבר בג'דה, בערב הסעודית, זה היה טוב ויפה, הוא קיבל מבטים משתאים כולל מלא שיושבים מאחריו. כשהוא חזר לפה, הייתי אומר, החל פוטש אינטרנטי, ממש מסע הסברה, גם של אנשי פתח, גם של אנשי חמאס, מבוגרים ובעיקר הורית הצעירים, קריקטורות. אחת הבולטות שאני נוהג להציג בפומבי היא קריקטורה עם רטייה על עין שכתוב עליה משה אבס. אני לא חושב שצריך להסביר מעבר. חמאס מתחזק, אבו מאזן רואה שהציבור הפלסטיני שלו, לא של חמאס, שלא, נע בין אדישות לבין שמחה גדולה על האקט הזה, ולכן משנה כיוון, כי זו ממש לא הייתה כוונה. כלומר, מה שאני רוצה לומר בסיום דבריי בהקשר הזה, ששכרו של אבו מאזן בג'דה לא יצא בהפסדו ברמאללה. אז אני רוצה לשאול אותך בכל זאת על הטלפונים שהוא הרים הלילה למנהיגי העולם. זה בדיוק חלק מהעניין. הם צריכים לפרוע את השטר? בוודאי, מנהיגי העולם צריכים, אם לא יכולים לרסן את חמאס בפייסבוק, אולי אפשר לרסן את ה-F-15 הישראלי בשמי רצועת עזה. כלומר, יש לו כרגע בעיה משולשת. תנועת הפתח מאתגרת אותו במרץ הבא, הוא כבר בן 80, מדברים בריש גלי על דור ההמשך. תנועת חמאס מאתגרת אותו מאוד מבפנים, וחלילה מבחינתו לשלם הוא בעצמו את המחיר בגין תנועת חמאס. זה כבר too much גם מבחינת אבו מאזן, ולכן הבעילות הבינלאומית. מבחינת האמריקנים, למרות האירוע הזה שמבחינתנו הוא אירוע מז'ור, הם התפיידו מהאזור? אם האמריקאים יפיידו מהאזור? אנחנו כבר רואים חוכחות בשטח שזה בעצם המצב. אני חושב שהבעייתיות של המדיניות דו-ראשי של ארצות הברית זה שהם רואים בנפרד, את הבעיה החמאסית ג'יהדיסטית בנפרד מאשר כל שאר הג'יהדיסטים. אבל אני שואלת אם ממשל אובמה יסיים את דרכו מבלי שהוא יהיה מעורב יותר בזירה הישראלית-פלסטינית. תראה, אם שואלים כל מדינת ערב, מזרח תיכון, וגם הקורדים, גם המיעוטים, הם יגיד, אובמה לא במקום בכלל, וגם נוסוג. ואנחנו רואים, יותר טוב שלא יהיה. לדעתי, יהיה פה צמצום של מדיניות ארצות הברית, להתמקד אך ורק בגדול עדיין בעניין הפלסטינית-ישראלית, כמדיניות מקרו ומיקרו של המזרח התיכון כולה. אנחנו רואים את זה בשאר האזור. כן. אם אפשר להתכתב עם הדברים של דן, דיברנו גם בחוץ, ברק אובמה, נשיא ארצות הברית, הבטיח מזרח תיכון חדש, וקיים. טוב או לא טוב, זה כבר נושא תוכנית אחרת. בפרס נובל לשלום anyway, בכיסו, אז אפשר לעשות כבר את החיבורים מי שרוצה. אסף רגב, דן דייקר, תודה רבה לשניכם.